הכוכבים, חמש עגולות. למה רואים אותו קטן? בגלל המרחק בינינו לכוכב. למה העבירות שלנו נראות קצת קטנות? למה אנחנו רחוקים מאוד מלהכיר את החטא? אם לוקחים ספרי מוסר ובוכים, רואים כמה שהחטא גדול, מה אדם גורם. כמה פגם גורם חטא קטן, קטן שאת לא רואה שזה חטא בכלל. כל חטא שאדם עושה, קורת עבר נצחי לנצח, בושה נצחית. הגיהנם הגדול ביותר, הגדול ביותר, זה הבושה בכבוד השם, מה שפגמנו בכבוד השם. יראת השם לא באוטומטית. יראת שמיים באמת, מתבטאת במידות, במעשים, יראת שמיים אמיתית. אדם גדול נמדד לפי כוחו לוותר לשני. למה כתוב יעזוב רשע דרכו ולא יעזוב חטאו? למה החטאים שלנו כבר היא הדרך, הרגל, התרגלנו לזה. זה כבר היא הדרך. איך עוזים את הדרך של החטאים? איך? על ידי שהולכים בדרך אחרת. על ידי שיוצרים דרך אחרת. לעזוב דרך של חטא על ידי יצירת דרך חדשה. אם אנחנו לא נשתנה, לא שווה כלום. אם האדם לא משתנה, זה מוות נצחי. שובה הכוונה, שובה ישראל עד השם אלוקיך, לא לעצור בדרך, עד השם. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. אנחנו צריכים לחשוב, האם בחיים כאלה השם חפץ? למה נתנו לנו 40 יום מראש חודש אלול עד יום הכיפורים? 40 זה עניין של יצירה. אם הקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו מפספשים במעשים שלנו, בודקים את המעשים שלנו, אם הקדוש ברוך הוא יראה שאכפת לנו כל נפילה, שבוכים על כל נפילה, הקדוש ברוך הוא בוודאי ייתן לנו מקלות שלא ליפול. אם רק תגלה נכונות להילחם עם יצר הרע, השם יראה שאתה מוכן, שאתה מתכונן, שאתה חושב, מתכנן. חשבון נפש, 5 דקות. ה5 דקות האלה יכולות לשנות אדם מתהום, משואה, לאושר נצחי. 5 דקות לפני השינה. איך הייתי היום? אוי אוי אוי, קמתי מאוחר והרבצתי לילדים במקום להרביץ לעצמי. חודש אלול זה חודש של מעשים. זה חודש שכל אדם צריך לקחת את עצמו לידיים. יבדוק מה הוא יכול לתקן. איך הוא יכול לתקן, ויעשה הכל לתקן. מעניין, כשהתורה מדברת על חזרה בתשובה, לחזור לקדוש ברוך הוא, התורה לא כותבת שכל אדם ואדם יעזוב את חטאיו. מעניין, התורה כותבת משהו אחר. התורה כותבת, יעזוב רשע דרכו, וישאבד מחשבותיו. מה הכוונה יעזוב רשע דרכו? איזה דרך פה מדובר? אם אדם רגיל לדבר לשון הרע, אם אדם רגיל לכעוס, אם אדם רגיל לישון, כשלא צריך לישון, מה זה? יעזוב רשע דרכו. איזה דרך מדברים כאן? איזה דרך יעזוב? רבותיי, יש כאן בהדגשה לעזוב את הדרך שלו. הרשע צריך לעזוב את דרכו. יש כאן סוד שהקדוש ברוך הוא, שהתורה מדגישה ורוצה להזהיר אותנו. לפעמים אדם הולך ברחוב ונופל. זה לא אומר שהוא חולה נפילה, נתקל באיזה אבן, לא הרגיש טוב. ואם קרה לו שהוא נפל 4 פעמים באותו יום, זה לא אומר שהוא חולה.